929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ערד. תהילים פרק ס"ז, 0-1, שתי משמעויות. יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי ארץ. כלומר, מוראו של אלוהים יתפשט בעולם מקצה לקצה. אפס פירושו אין, כלום. למשל בספר משלי נאמר, באפס עצים תכבה אש. אפס פירושו נגמר, היה לעין. המצרים ביקשו מיוסף לחם בחינם, באומרם, כי אפס כסף. ובפיוט אשכנזי ידוע, שהתחבב דווקא על בני המזרח, נאמר, אם אפס רובע הכאן. אפסי ארץ, איפה הוא המקום שבו הארץ נגמרת, קצה הארץ. אז עוד לא ידעו שהעולם הוא עגול. אבל אפס, במקרא פירושו גם אולם, אמנם. למשל, בלק אומר לווילעם, אפס, קצהו תראה, וכולו לא תראה. אמנם תוכל לראות את קצה העם, אבל לא את כולו. מכאן נוצר בטעות הצירוף אפס קצהו, שפירושו קצה קצהו, והגענו לקצה קצה של הפינה.